O cheiro de Eduá, Bamidras, Rashi me vi, a Ramban dan vashirazot, Shira Yedua. אבל אנחנו נראה את התשובה של המשך חוכמה. המשך חוכמה אומר, והיה אפשר לחשוב שהתורה ניתנה רק כדי ללמד אותנו דברים מעל השכל. אבל דברים שבתוך השכל אני לא עושה תורה. דרך ארץ קדמה לתורה. פאה, לקט. אני לא צריך תורה בשביל זה. אני צריך להיות אדם נורמלי. לתת לעניים. זה דברים כלל אנושיים של חסד וחמלה. שכליים. התורה צריך בשביל דברים מעל השכל. שבת, כשרות, וכן הלאה. ועובדה, שיש חסידי אומות העולם. לא נכון. גם הדברים השכליים, ההגיוניים, המוסריים, הטבעיים, אם לא יהיו מבוססים על דבר השם, הם יקרסו. זה סיום הפסוק. בקוצריכם וכולו, לעני ולגר תעזוב אותם, אני השם אלוקיכם. כלומר, המוסר של חול, הוא מוסר חלש, שטרי, שאינו עומד מול התפרצות יצרי. זה לשון המשך חוכמה. ייתכן כי תדון, כי מתן תורה בעצרת לא היה רק על החוקים, כי אם על הנימוסים המושכלים, נימוסים הכוונה, התנהגויות אנושיות מקובלות, כמו חנינה לעני ולגר. למה? כי בלא אמונה בשם עלול שכל האדם להיות כפריץ חיות. לא יחמול ולא יישא פני אביו. בלי ציווי אלוקי, עלול, לא חייב להיות, עלול להיות, שאדם יהפך לחיה. ולא יחמול. ולא יישא אפילו פני אביו. אבל בלי שכיבוד אביהם, זה דבר הגיוני, שכלי. הכרת טובה, אפילו עשיו. אבל יש גם אדם שהוא חיית פרא כלפי אביו. ולא יחמול ולא יישא פני אביו. פריץ חיות. כי יש באדם נפש חייתית. יש נפש אלוקית, תניה פרק א', יש נפש בהמית, יש נפש חייתית, יש מלחמה ביניהם. כמו שאמרנו, הבדיחה, כן, על התלמיד ששאל את רבו, שלא עשה לי גוי, שלא עשה לי עבד, שלא עשה לי אישה, למה לא אברך שלא עשה לי בהמה? אמר לו רבו, חשש ברכה לבטלה. האדם עלול להיות פריץ חיה. ורק המוסר האלוקי יש לו כוח לעמוד
נגד התפרצות היצרים. בארץ רוצים לחנך החילונים, לחנך נוער, להתנהג יפה. יש נוער שלא מתנהג יפה. הוא הולך ברחוב, הוא מתפרע, הוא גונב. אז יש תוכניות לימודיות כדי להסביר אזרחות, התנהגות יפה. זה לא יעזור כלום. הנוער הזה הוא לא רע. יש לו לחצים, יש לו מועקות שמתפרצות. כל הדברת שלך לא תעזור כלום. צריך מוסר אלוקי. אבל הם לא מלמדים מוסר אלוקי. אז הם במלכוי. שגם לכן, זה פסוק, יודוך מלכי הארץ, כי שמרו אמרי פיך, גם מלכי הארץ, הודו שהתורה אמת, התורה טובה, אומרים חז"ל, כאילו שילמד עמוד א', כשהם שמעו אמרי פיך, מה שמעו? כיבודם. גם כיבודם צריך להיות בעשרת הדיברות. כיבודם אנושי, רגיל, יכול לקרוס. שגם על זה צריך האמונה בשם והמצווה מפיו, כי בלא אמונה, ציטוט משלי למד י"א, דור אביו יקלל ואת אמו לא יברך. ולכן אמר, כי בחג העצרת תחוגו על מתן תורה, לא על החוקים לבד, כי אם גם על המושגים בשכל. ולכן, ובקוצרכם את קציר ארצכם וכו, גם כן מצד שאני השם אלוקיך. ואהבת לך כמוך, אני השם. הרבה פסוקים שמדברים על מצוות בין אדם לחברו, חסד, יש, אני השם, אני השם, אני השם. וזה, זה עלול ליפול. קהלת ט' י"ד ט' ו'. עיר קטנה. ואנשים בה מעט, ובא אליה מלך גדול, וסבב אותה. ובנה עליה מצודים גדולים, ומצא בה איש מסכן חכם, ומלט הוא, ומילט הוא, ומילט הוא את העיר בחוכמתו, ואדם לא זכר את האיש המסכן ההוא. המלך הגדול עשה מצור, מכונות מלחמה, והיה איש מסכן, הציל את העיר, אבל לא זכו אותו. פירוש, אומרים חז"ל, העיר קטנה זה אדם. מלך גדול, היצר הרע, איש מסכן חכם, היצר הטוב, הוא הציל. אבל אחר כך, אדם לא זכר את האיש המסכן ההוא. האיש המסכן, היצר הטוב, הוא לא יצליח. אבל אתה רואה שהוא הצליח פעם אחת. כן, ברוך השם. אבל הוא לא הצליח. המוסר הכלל אנושי, המוסר של חול, הוא שטחי, הוא חלש. הוא לא עומד מול התפרצות יצרים. אפשר לקבל אורות הקודש כערך ג'. ולכן, באמצע ענייני שבועות, יש צורך לומר לנו שגם זה, גם בשביל זה,
צריך מתן תורה. זה בהתחלה פרק ג', המוסר האלוקי, זה הפרק א', המוסר הכללי העליון, פרק ג', מוסר ההוויה, וכן הלאה. הוא דן פה על מקורות המוסר, ובפרק הראשון, המוסר של חול איננו עמוק, ואינו נכנס בפנימיות הנשמה, אף על פי, ואף על פי שאדם נמשך אחריו לטובה, על ידי שמכיר את היושר שיש בדברי היגיון, אין להדרכה זו תפיסה עומדת בפני ההסתערות של תאוות שונות כשהן מתעוררות בחוזקה. וקל וחומר שאין ביד מוסר רפוי כזה להדריך את הכללות, את הציבור האנושי בעומקו והיקף גודלו, לחדור אל עומק הנשמה ולהפוך את האדם הכללי והפרטי, ולהפוך אל האדם הכללי והפרטי לב בשר, תחת לב אבן. לא יש עצה אחרת, כי אם שיהיה מודרך על פי מוסר האלוקי. וכולו וכולו, השפעה שטחית של המוסר החילוני. הוא טוב, הוא הגיוני, הוא יפה, הוא לא חזק. למה, אומר רבי מלך, לאברהם אבינו, אמרת אחותי, ויאמר אברהם, כי אמרתי, רק אין יראת אלוקים במקום הזה. זו הבעיה היחידה, אין יראת אלוקים במקום הזה, רק. חוץ מזה, הכל נפלא, רק אין יראת אלוקים. אומר המלבי, הודיע לו, אברהם אבינו לאבי מלך, שגם אם נראה איש או עם שהוא פילוסוף גדול וחקק לו נימוסים, התנהגויות מוסריות, נימוסים ישרים, והרגיל את עצמו במידות טובות על פי עצת שכלו, והוא עושה משפט וצדקה, הכל על פי עצת שכלו, בכל זאת, לא נוכל לבטוח על האיש ההוא או העם ההוא, שבעת תסיתהו תאוותו לעשות רע, שתמיד יגבר שכלו על תאוותו. כי בהפוך את תבער בו אש תאוותו על אשת חן, או הון ראהו ואין רואה. אז גם שכלו ילך שולל לרצוח ולנעוף ולעשות כל רע. רק כוח אחד נמצא בנפש האדם, אשר בו נוכל לבטוח שלא נחתה, והיא מידת היראה השתולה בנפשו. עד שממנה יסתעף סעיף אחד שהיא יראת אלוהים. את תמלא הנפש מיראת אלוהים המשקיף על נגלהו ונסתריו והצופה אל כל מעשיו, אז גם את יגבר עליו יצרו יירא ויבוש מהמלך הגדול הרואה את כל מעשיו ויזהר מעשות רע. בגמרא, ברכות, כ"ח, כ"ט, ברכנו רבינו, אמרו לרבי חנן בן זכאי, יהי רצון שתהיה יראת השם כיראת בשר ודם. אמרו לו, זה הכל, אמר הלוואי. כי כשאדם עושה עבירה, הוא אומר, מי רואה אני? אז אם תמיד הוא יגיד, מי הקדוש ברוך הוא רואה אני?
וכמו שכתוב, יראת השם, מוסר חוכמה. מוסר, חוכמה, אמיתי, רק על ידי יראת השם. יראת השם, ראשית דעת. וכמו שהתבהר אצלי בפרטות בספר משלי. אבל זה אומר, כי אמרתי, אמר אברהם אבינו, אמרתי, הגם שראיתי עמך, שהם בלמידות טובות, עושים משפט וצדקה, ולא ראיתי בם שום דופי, רק חיסרון אחד, שאין יראת אלוהים במקום הזה. כי אי אפשר שיהיה בהם יראת אלוהים, רק אם מאמינים בהשגחה פרטית, שהשם רואה ויודע ומשגיח על כל הלילות מצדי גבר, לא אם יאמרו שעולם קדמון הוא מתנהג בדרך הטבע. וחגוני על דבר אשתי, לא אוכל לבטוח בהם. שאת יראו איש היפה, ותיבר בם אש התאווה, לא יוכלו לכבוש את יצרם, ויהרגו אותי, אחר שלא יראו אלוהים. השכל לבדו, ונימוסים שכליים, לא יעמדו בפני זרועות התאווה. כן, שלושה מנבים בסגנון אחד. המשך חוכמה שם, המלבים פה, הרב קוק, אורת הקודש, אותו דבר. פעם המין האנושי האמין בשם, היה לו מוסר אלוקי. המוסר האלוקי נפל, כי המין האנושי נעשה כופר, אתאיסט. אז מה יהיה? מה יהיה עכשיו? זו הבעיה היחידה. יש בספר איוב אליפז התימני. זה פילוסוף גדול, אומר דברים עמוקים. אבל אנחנו מכירים גם אליפז, בנו של עשיו. עשיו שלח אותו להרוג את יעקב. בא להרוג את יעקב, אמר לו, יעקב, למה להרוג אותי? אני נותן לך את כל רכושי, אני חשוב כמת. אז אני מת, ולך יהיה כסף. תביא. זה הפילוסוף הגדול של ספר איוב? יכול להיות. הוא פילוסוף גדול, והוא אוהב כסף, אוהב לרצות. אומר הרמב״ם, הלכות מלכים, גוי שמקיים שבע מצוות בני נוער בגלל שהשם ציווה, חסיד אומות העולם. גוי שמקיים שבע מצוות בני נוער, מהכרה הדעת, חכם מאומות העולם, לא חסיד. מה זה הכרע הדעת? בארמית סברה. רק הרמב״ם לא אוהב לדבר ארמית. הכרע הדעת. הוא לא חסיד אומות עולם, הוא חכם. החכם הגדול. הגיע בחוכמה, להבין, שם היצור בנוח. אבל הוא לא חסיד. חסיד זה פנימי. זה דביקות. וכולו וכולו. אבל אנחנו אומרים, קושיה. דרך ארץ כאן על התורה. דרך ארץ זה מוסר טבעי ובינה טבעית כאן על התורה. הרבה פעמים אנשים אומרים דרך ארץ כאן על התורה, כאן על התורה. למה אתה נותן יד לאישה דרך ארץ כאן על התורה? הם רק שכחו משהו, שדרך ארץ כאן על התורה ואחר כך ניתנה תורה. שכחו עובדה היסטורית קטנה, מלפני 3,500 שנה, ניתנה תורה אחרי הדרך ארץ. אי אפשר שהתורה תינתן אם אין דרך ארץ, אם אין בינה טבעית וכולו. אבל אחרי שיש בינה טבעית ומוסר טבעי, צר תורה. רבי שמואל דיוזידה, בפירושו על פרקי אבות, מדרש שמואל, למה אומרים פרקי אבות? הזכרנו את זה. מפסח לעצרת, כי זה מידות טובות. זה הכנה למתן תורה. אז אתה מודה
מידות טובות, לפני תורה, כן, אבל אחר כך שכחת שניתנה תורה. אם כן, אני השם אלוקיכם. גם השכליות צריכות תורה. מה עניין שמיטה אל הר סיני? כמו ששמיטה אל הר סיני, כל התורה מסיני. אז שהפסוק יגיד ישירות, כל התורה מסיני. למה בהר? או, פרשה. אחר כך, בהר. כי שמיטה זה אנושי, חברתי, לחמול על דלים. כמבואר במורה נבוכים, פרק ג' מ"ה בערך, באזור. אני לא צריך תורה בשביל שמיטה. אתה צריך תורה בשביל שמיטה. וכמו ששמיטה מן התורה, ככה קורה. הבנו יפה. אבל יש לנו על זה קושיה. למה השכל לא מצליח לדבר על טהרה? כי הוא חלש. כי הוא עושה פלפולוביץ'. עושה פלפולים בשכל. הוא לא חזק. נכון, יש שכל. אבל יש יצר. איש מסכן. וחכם. אבל היצר הוא חזק. אז או שהשכל אומר, הוא עושה פלפולים, או שהשכל אומר, נכון, אני צודק, ואתה לא יצר הרע, אבל הוא נחמד, לכן הוא נשבר, כי היצר הוא חזק, הוא מלך גדול, חרמים וכו'. קושיה. שמונה פרקים, פרק שישי. הרמב"ם מביא שם בפרק השישי, מי עדיף? כובש את יצרו או חסיד מעולה. כובש את יצרו, הוא רוצה, רוצה לחתום, מתגבר, מתגבר. חסיד מעולה, זה לא מעניין אותו. זה מגעיל אותו. הוא חש דחייה. מי יותר גדול? אני רוצה לאכול בשר וחלב, אני מתגבר. יש כוח. לא, בושה וחרפה שאתה רוצה בשר וחלב. עוד מזל שאתה מתגבר. לא, זה מעניין. הוא רוצה לנעוף עם אשת חברו. היא יפה. הוא מתגבר על יצרו. אתה לא מתבייש שאתה רוצה לנעוף בכלל? אבל אני לא נועף, עוד מזל שאתה לא נועף. לא, זה לא בסדר שבכלל יש לך נטייה כזאת. מה עדיף? אומר הרמב״ם, מה עדיף? הכובש את יצרו. כי כתוב, לפום צערה אגרה. יש לו צער, הוא מתגבר. לא יאמר אדם, אי אפשי לי לאכול חזיר. זה מגעיל, זה מלוכלך, זה מביא מחלות. אלא אפשי. טעים. אבל הבורא אסר עליי.
מצד שני, נפש רשע עיוותה רע. אם אתה מתאווה לרע, אתה כבר רשע. זה כבר רשעות. הוא מתאווה לאשת חברו. תתבייש, מגעיל אחד. זה רשעות להתאוות. אומר הרמב"ם, החכמים מעדיפים את הרשעות. אי אפשי, השם גזר עליי. הפילוסופים מעדיפים את השם. אין לי חשק לדברים האלה. סתירה. לא סתירה בין החכמים הפילוסופים, אכפת לנו הפילוסופים, אלא סתירה בין נפש רשע יפתרה לבין לא יאמר אדם יפשי לאכול חזיר. זה גם סתירה בין הסברות. אני מבין את הסברה, מתגבר על יצרו, אבל אני גם מבין את הסברה. בושה שיש לו יצר כזה. אומר הרמב״ם, לא קשה. זה בשימיות, זה בשכליות. מצווה שכלית, המצב האידיאלי, שבאופן טבעי אני לא נמשך לחטוא. באופן טבעי אני רוצה לעשות טוב. הרי זה שכלי, זה הגיוני, זה המצב האידיאלי. אתה מכבד את אביך? כן. למה? כי כתוב בתורה. אם לא היה כתוב בתורה, לא היית מכבד? לא. לך מפה מגעיל אחד. אם לא היה כתוב בתורה, לא היית מכבד? כן, לא הייתי מכבד. הייתי מרביץ לו, אבל כתוב בתורה לא. אז זה לא נורמלי. נפש רשע יפתרה. אבל יש השימיות, שעטנז. אני לא מבין מה זה שעטנז. אבל השם אמר לא, אז זה לא. ואם השם לא היה אומר לא, אז הייתי הולך עם שעטנז. מה זה לא מגיע? מה זה מגיע? ואם השם לא היה אוסר בשר בחלב, הייתי אוסר בשר... אוכל בשר וחלב, מה רע בשר וחלב? לכן לגבי השימיות, מה אתה רוצה שאני אגייס פה? את הנטייה הטבעית, את השכל, את המוסר הטבעי, את הבינה הטבעית, את הדרך שקדמה, אין לי מה לגייס. זה שימי. אין השם ציווה. למה לא לאכול חזיר? זה מגעיל. היום יש חזיר לא מגעיל. פיקוח וטרינרי וחתיכות טובות. אבל השכליות, אתה חייב לגייס את השכל. עד כאן התירוץ של הרמב״ם. הבנו. מובן. כן. תלוי איזה. לאנוס זה שכלי. להתרתן עם אחותו. למה לא להתרתן עם אחותו? במשפחה. עד שאתה מחפש בחורה, מפקיר את אחותך, תתרתן עם אחותך. חסד. יפה מאוד, תתרתן עם אחותו. מה עשיתי בזה? או אם יתחתן עם גבר עם גבר. מה? למה לא? מה הבעיה בזה? אני מפסיק לדבר, עוד מעט השתכנעו. מה? עכשיו יש עריות שזה גם שכלי. הוא אונס. מה אתה אונס? אשת איש. גנב. לא, הוא מסכים. עושים החלפות. יש אנשים, ככה נוהגים, החלפות.
אבל אתה מקשה קושי על הרמב״ם. זה לא הנושא שלנו כרגע, קושי על הרמב״ם. אנחנו מקבלים מה שאומר בפרק הזה. אנחנו רק רוצים להראות שיש סתירה בין הרמב״ם לבין הנשך חוכמה והנציב. זה הנושא שלנו, למצוא סתירות. ודאי, אדם מתעמק, מתעמק, זה נהפך לשכלי. אבל מי שיש מדרגות, כותב, שכחתי. יש דבר שהוא שמעי לחלוטין, שטנס. זה דבר שהוא שימי, שבת, אבל אחרי שהסבירו לי, אני מבין. אבל אם השם לא היה אומר, לא הייתי חושב. ויש שכלי, לא תגנוב וזה, ויש שכלי טבעי, כיבוד המלך. ארבע מדרגות, כבר שכחתי. מה? הסג. לא זו רבורית. אבל זה לא אני המצאתי. על כל פנים יש סתירה. כי המלבים במשך חוכמה והרב קוק אומרים שהשכל הוא חלש. חליש ומחולש. וזה חייב להיות בגלל שהשם ציווה. בלי שהשם ציווה, זה ייפול. אין יראת אלוהים. והרמב"ם אומר לא. המצוות השכליות, לא בגלל שהשם ציווה, אלא בגלל שאתה מבין בישרות ובשכל שזה רע. סתירה. לא קשה. גם הרמב״ם מודה שהשכליות צריכות לקבל בסיס אלוקי. הרי יש לו חומש. והשכליות כתובות בחומש. הוא יודע שזה כתוב. באמת בקושי על הרמב״ם, למה זה כתוב בחומש? הוא אומר לא בגלל שהשם ציווה, אלא בגלל שזה שכלי על מה כתוב בתורה. הרמב״ם אומר, גם שכלי. גם שכלי. זה לא מספיק שזה יהיה כי השם ציווה. צריך שיהיה גם שכלי. כמו שהסברנו, הוא יודע שכתוב בתורה כבד אביך ואת אמך. למה אתה מכבד? כי כתוב בתורה. ואם לא היה כתוב, לא היית מכבד. אז אתה לא נורמלי. זה חייב להיות גם שכלי. קומה שכלית, קומה שימית. אם אתה אומר, בפרק החמישי. אז זה לא נשמע. נשמע, זה כי השם אמר. אבל אם יש לי נימוקים אחרים, זה לא נשמע. זה כתוב בספר אורות התורה. גם המצוות השמעיות, יש להם מבוא שכלי. מסוים, מסוים. כמו שהבאתי שבת. זה שימי. לא לעבוד יום שלם, אבל אני יכול להבין קצת. מה שאני יכול להבין, אני חייב להבין. אז
אז הרמב״ם אומר שגם המצוות השמיות, גם המצוות, שהמצוות השכליות, הוא יודע שהשם ציווה. הוא גם יסכים שבלי ציווי אלוקי זה ייפול. אבל אי אפשר שיהיה רק ציווי אלוקי. צריך גם שזה יהיה דבר אנושי. צריך שיהיה דרך ארץ שקדמה לתורה. אם אין דרך שקדמה לתורה, גם התורה עלולה ליפול. אם אדם אומר, אוף, התורה אמרה לכבד הורים. זה טיפשי, אבל התורה אמרה. אז גם הוא בסיכון. אלא הוא צריך להבין שזה דבר אנושי ישר. על כל פנים, הבנו את העיקרון. תהילים. שקר שנאתי את אהבה. למה? כי תורתך אהבתי. אני צריך תורה בשביל לשנוא שקר. שקר זה, זה דבר מתועב, זה לא דבר שכלי. הוא יודע, הוא יודע. בכל זאת, שקר שנאתי את אהבה. זה לא רק שאני לא משקר. אלא אני שונא, אני מתאב, כי אני אוהב את התורה. יעזוב רשע דרכו, איש אבן מחשבותיו. יעזוב רשע דרכו, זה השמיות. עבירות שמיות. עזוב את הדרך הזאת. אתה רשע. תפסיק. תפסיק לעבור על שמיות. איש אבן. מחשבותיו. זה בשכליות. כי בשכליות צריך שיהיו לו מחשבות ישרות. יש לו מחשבות עקומות. אז הוא איש אבן. מחשבותיו. ואזנת למצוותיו, ושמרת את כל חוקיו. חוקיו. חוקיו כולם יודעים. זה שמיות. אתה צריך לשמור כל חוקותיו. אבל מצוותיו, שזה השכליות, האזנת. אתה צריך להזין, להתעמק, להבין כמה שאפשר. כן? או, מעולה. למה לקרא? סברה. אני לא צריך פסוק, כי זו סברה. אבל לפעמים הגמרא אומרת, דבר שבמסמרה טרח הפסוק ומביא בכל זאת פסוק. אבל הסברה שיש בגמרא, זה סברות אלוקיות. זה לא סברות של בני אדם. זה סברות אמיתיות. גם הסברה היא אלוקית. לא כמו עכשיו אנשים סברות. פעם יש היה קשה להדליק, עכשיו זה קל, אז הוא לא להדליק בשבת. כן, יפה מאוד. רב אחד כתב סברה. נכון שהתורה אסרה משקף זכור, מות יומת? זה מי שאוהב את אשתו, רק עושה לו תוספת. אבל מי שרק אוהב איש, הוא אנוס. אנוס, רחמנא פטרי. איזה שטויות. אז גמרנו, כל התורה הפלנו. אנוס,
אנו סלידים מי אונס אותו? היצר. כולנו נעצר. זה סברה של הבל. לכן גם כשאנחנו רואים למה לקרוא סברה, הכוונה סברה אמיתית. אז יש 13 מידות שהתורה נדרשת בהן, ויש למד בית מידות. צריך לבדוק שזו סברה נכונה. הרי אנחנו אפילו דיברנו על זה, מתי? היום בצהריים. עוברים הלכה להלכה על ידי סברה. דימוי מילתא למילתא. וזה לא נקרא בל תוסיף. אז אני צריך לדעת, אבל צריך לדעת לדמות מילתא למילתא. שכל אלוקי זה מה שיש בתורה, שכל אנושי זה דרך ארץ שקדמה לתורה. כתוב בשולחן ערוך, ראשי משפט, בהתחלה, בסמה, אל תשב בבוררות עם עמי הארץ, עם בלבטים. כי השכל של בלבטים והשכל של הלומדים הם שני הפכים. זה לא אותו שכל. אנחנו לומדים גמרא שעות על גבי שעות כדי לקבל שכל של תורה. אבל זה לא סותר. צריך גם שכל רגיל. אבל הוא אומר שזה סותר. לפעמים זה סותר. אז צריך לשבור את הראש כדי להבין שפה השכל הרגיל הוא לא מספיק טוב. אלא צריך שכל של תורה. טוב, עד כאן בעזרת השם.